תספר לי קצת רקע או ש... יש לזה קצת, זה לוקח כל מיני כיוונים, דימויים שמנסים כל מיני, נגיד, קשות אולי? לא. כן? לא, שום קשר לדף. לא דווקא דף. האמת היא שמפתים לא עוד מעבוד על כזה, אבל לא אמין שום יתנון להגיד. זה לא קשור לדף, זה קשור לטכנולוגיה. זה קשור לכיוון של האנושות, לאנדרואידים. לחיבור של טכנולוגיה וחניות עם מספר. סייבורג. כן, אבל יותר לכיוון של כמו אנדרואידים שכבר הגיעו לשלב ביולוגי במידה מסוימת. אני כאילו יש הרבה עבודות שכבר עדיין לא הגיעו לפה כמובן זה עדיין בתהליך. אבל אני רוצה שהאנשים שיראו את העבודות יקבלו איזושהי הרגשה. גם אם זה בהסתכלות או בנגיעה שאתה יכול לגעת במה שאתה רוצה. דוגמה, יש דברים שמורגישים ממש בחווה של נגיעה. זה לא עושים סיליקון. קקון? ולמה? קקון. קקון זה כזה הסיפוי של הפרפר נגיד, משהו יותר. ורימה זה יותר כמו הדברים האלה שיש בגופות. נגיד זה שזה עשויים ממוך. תודה. משהו יותר מוכנת פיזמן וגם יש הרגשה שם גאים לך. אז עכשיו מה שהדבר מתרשם אני רוצה להגיד כאן כאילו אנחנו מביאים את עצמנו למצב שבו אנחנו לגמרי שוכחים מאיפה אנחנו הגענו ואנחנו נותנים למטר שלנו להירקב וכאילו מצמיחים לעצמנו גוף חדש. טוב או לא טוב? זאת השאלה הגדולה. באמת שאין תשובה, כי אתה יודע. אז בדיוק הגענו לשם. אבל אני אוהב להסתכל על שתי התוצאות. תוצאות טובות, תוצאות טובות. אנחנו בעצם שמה. נכון. יש כאן כאילו תיאורי חיים שאתה כאילו רואה אותם כמצב טוב, כמצב לא טוב. נגיד, זה נראה כמו מצב כזה של שמן כזה נוזל ו... כאילו המכונה מתחילה להישבר ומה זאת זה רק מין כזה, אתה יודע, בצורה תהיה כזאת. תראה, אנחנו, ברגע שאנחנו נולדים, אתה מקבל חיסון. חיסון זה חומר לא טבעי ואתה עושה את סוג של אנדרואיד. זאת אומרת, מכניסים לך חומר כדי שתשרוד. האמת שחיסון זה כן חומר טבעי. יש היום כל מיני כאלה... זה לא טבעי לתת אותם. הטבע לא נותן אותו, אתה מכניס אותו לגוף שלך כדי לשרוד, אחרת אתה גמור, זאת אומרת... מהתנאי התחלה, בערך כל בן אדם כאן, שנמצא בגדולת, חלק מהקיום המודרני זה להיות מוחזק באופן שהוא מלכותי בחיים. זאת אומרת, אם לא בהתחלה, אז לקראת הסוף. אוקיי. ואנשים נורא אוהבים את זה, הם נורא תלויים על זה. זאת אומרת, אם אתה כרגע תיקח אדם ותשים אותו בסביבה הטבעית שלו, חצי מיליון שנה, אז אין סיכוי שהוא יתרוד. אנחנו נכנסים לתוך מצב שאולי ייקח זמן, אבל לא נצא ממנו. מספיק שתחבר את החשמל. כמה זמן אנחנו יכולים לשרוד בלי חשמל? או... זו שכרגע אתה עוד יכול לדמיין. אנשים משתנים, מפתחים, מקשרים לאינסטינקטים הגדולים שלהם. תחשוב בעוד 500 שנה. זאת אומרת שממש הגוף כבר התחיל להשתנות. זה לדוגמה, שמים לב, נגיד קורה שהזרת נעלמת. זה היה תהליך אבולוציונלי. אנחנו לא ממש צריכים אותה יותר. דברים כאלה. אבל זו דוגמה קטנה. מצד עצמי שבאתי, אנחנו כל כך מוחזקים בדברים מכניים, שכל כך הרבה דברים לא היו יותר מחוצים. זאת אומרת, אולי לא נצריך רגליים יותר. נכון.